מחשבות טובות, כתבה ריקי זקן. בואו נראה עולם שמח, איש אל איש, שלום שולח, כיף אל כף, חיוך מותח, הטוב תמיד מנצח. בואו נראה אתכם צוחקים, אפילו אם אתם מרגישים עסוקים. בואו נהיה טובים וניתן דוגמה לאחרים, נראה לכולם שאפשר לחשוב מחשבות טובות על היום ועל מחר. להתחשב ולהיות מנומס ובקלות לוותר על כל כעס. נתרחק מגלים מתפרצים שמתפוצצים על הסלעים. נתרחק משמש חזקה או מזיקה. נמתין בסבלנות לשעה יותר שקטה. בואו נראה אתכם מחזיקים מעמד, אפילו אם שונתה התוכנית ברגע אחד. בואו תראו לכולם את השוני הגדול הקיים בין חיות לבני אדם. החיות הן טובות, אך הן לא צוחקות, וכל יום שלהן הוא אותו הדבר. להיות שונה זה מותר, לצמוח, להפעיל את המוח זה דבר נהדר. בואו נשמע אתכם אומרים, אולי קשה, אבל אפשר. המנצח הוא הסולח. בואו נראה אתכם סולחים, כי רק זו הדרך לצאת תמיד מנצחים. בואו נראה אתכם מרימים ראש ומחייכים. בואו ניתן דוגמה לאחרים, נראה לכולם שאפשר נחשוב מחשבות טובות מהיום ועד מחר. משקפיים ורודים, מאת ריקי זקן. יש לי משקפיים ורודים שתמיד אותי מעודדים. עם קר ואפור ומתחבט לה הציפור, לוקחת את הפזמון אימה למסתור. ארכיב משקפיים ורודים שתמיד אותי מעודדים, והנה כולם רוקדים.
אפילו אם בחלון תלויה תמונה של חורף וגשם מטפטף. בשבילי הגשם מטופף, ולהקשיב לו זה כיף. אם אני לבד ובחוץ יורד ברד, מנסה להבעיל במזג אוויר סגריר ורעש לא סביר. ארכיב משקפיים ורודים שתמיד אותי מעודדים, והנה הברד רק שר לי שיר, והברד לאט מפשיר, הרעש הוא בחוץ ולא בפנים מזכיר. עם משקפיים ורודים שתמיד אותי מעודדים, אראה כל פרח מתחדש, גם אם בהתחלה מעט חושש. אפילו אם פרח נראה מחופף או עייף, יש סביבו פרפר מעופף, ולהביט בו זה כיף. יש לי משקפיים ורודים שתמיד אותי מעודדים. יש לי בחירה לראות כל צורה מזווית כזו או אחרת, ולזכור שתמיד השמש חוזרת. לחמם את הקור, לחדש פזמון לציפור, לשיר עם הברד המפשיר, לעוף כמו פרפר, לשמח פרח עייף, ועם הגשם לתופף, זה כל הכיף. אנחנו גיבורים, כתבה ריקי זקן. אנחנו לא פוחדים מהרים גבוהים, הם יכולים להבעיל אותנו רק לרגע, אחר כך מתרגלים. אנחנו לא פוחדים לנשום אוויר פסגות מלא ריאות, לטפס לגובה ולהיות רק צופים וצופות. לא נעמוד על קצה ההר ולא נחפש נחל נובע במדבר. נתאים את עצמנו לשמש החמה ולעלים הנופלים, כי אנחנו יכולים. אנו משתנים מזמן לזמן, מכאן לשם ומנושא לעניין. יש בנו רצון טוב ויש לנו יכולת לרוב, וכלום אותנו לא יכול לעצור, כי כל אחד מאיתנו הוא גיבור. אנחנו לא פוחדים מתרגילים קשים, הם רק נראים מסובכים, מתאמצים עוד קצת ומצליחים.
הקו הישר, תמיד בטוח וקצר. אנחנו לא פוחדים משום הר, הוא לא יכול לעשות לנו דבר. אנחנו לא נשברים, כי אנחנו גיבורים. אותנו אי אפשר לשבור, כל אחד מאיתנו הוא גיבור. מישהו אוהב אתכם, כתבה ריקי זקן. למישהו אכפת מכם, מישהו רואה אתכם, מקשיב למשאלות לבכם, הכמוסות, השמחות. מישהו מרחם עליכם, אם עצוב, למישהו חשוב. מישהו דואג שיהיה לכם נעים ונחמד, נותן לכם יד, ודואג שאף פעם לא תרגישו בצד, שלא תהיו לבד. אתם לא כמי מעיין שקופים, מישהו שומר לכם רגעים יפים. מזכיר לכם שכל אחד יכול לרכוב על אב ולהבין ממה הוא מורכב, ומותר לכל אחד להיות אהוב ונאהב. מישהו שומר אתכם קרוב אליו. יש לי שמש בלב, סיפור קצר לחורף קר, כתבה ריקי זקן. כשבאים עננים אפורים, אני נזהרת לא להמריא איתם, כי אפשר לעוף רחוק מדי, וזה מפחיד. כשבאים רעמים וברקים, אני לומדת איך רק לשתוק ולהתבונן, כי רעמים וברקים זה דבר מעניין. כשיש ימים סוערים כאלו, אני לומדת להסתגר ולאהוב את הבית שלי קצת יותר. אני יודעת שאחר כך צריך להברר. בימים של חורף, כולם מחכים לשמש שתחזור ותשיב את החמימות ואת האור. אבל לי יש שמש בלב, גדולה ומחממת ומשכיחה עם כואב. יש לי שמש בלב שזורחת, ומכל השאר אני שכחת. פתאום נעלמים העננים האפורים, ורעמים וברקים משתתקים, ושערות הופכות לזרות.
כי יש לי בלב מין שמש שכזאת. כל יום הוא חוויה, כתבה ריקי זקן. יש ימים שקטים כמו שמש, יש ימים רועשים כמו גלי הים, יש ימים נוצצים כמו קשת בענן, יש ימים ירוקים כמו עלה רענן, יש ימים זוחלים כמו שבלול בשדה, יש ימים צועלים כמו היום הזה, יש ימים שעוקצים כמו קקטוס, יש ימים מעצבנים כמו יתוש, יש ימים מתוקים כמו סוכריה, כל יום הוא חוויה.